טוב, ערב טוב לכולם. רבים שואלים מה המקור של 10 הספירות, איפה מוצאים מקור ל-10 הספירות שהמקובלים מדברים עליהם בתוך תורה שבעל פה או חוכמת הנגלה, מה שנקרא, האם יש לזה ראיות? איפה רואים שבאמת יש לדברי המקובלים איזושהי אסמכתא, או מתוך דברי הגמרא, או מתוך דברי המשנה? כן, יש משנה במסכת אבות שאומרת, ב10 מאמרות נברא העולם. שאומרת הגמרא, מה תלמוד לומר? והלא, במאמר אחד יכול להיברות. הקדוש ברוך הוא יכול לברות את העולם במאמר אחד, אז למה ב10 מאמרות? אלא להיפרע בין הרשעים, כן, שמאבדים את העולם שנברא ב10 מאמרות, וליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא ב10 מאמרות. מה אנחנו רואים מכאן? אנחנו רואים מכאן דבר יסודי, שההנהגת השכר והעונש, ה10 מאמרות שבהם נברא העולם, הוא נברא ב10 ולא במאמר אחד, לצורך ההנהגה, לצורך מתן שכר ועונש. אז אנחנו, בדיוק מה שהמקובלים אומרים, ש10 ספירות בעצם זה לא בעצמותו חס וחלילה התברך, אלא בעצמותו אנחנו בכלל לא מדברים, ואפילו לא ברצונו האינסופי, שגם שם אנחנו לא, אין לנו שום אחיזה ושום הבנה, אלא בהנהגה כלפינו. והנהגה כלפינו זה עניין של שכר ועונש, כדי לתת שכר טוב לצדיקים, להיפרע מן הרשעים, כפי שאנחנו רואים כאן במסכת אבות. לתת שכר טוב לצדיקים. 10 דורות מאדם עד נוח, כן? ו10 דורות להודיע כמה ערך אפיים לפניו. זאת אומרת, למה יש 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, מאדם הראשון עד נוח, למה זה 10 דורות? לכאורה היה אפשר פחות, אבל לא, להודיע כמה ערך אפיים, זאת אומרת, כדי לגלות את מידותיו של הקדוש ברוך הוא. נמצא שבעצם המספר 10 הזה, במהלך הדורות, בא להודיע כמה ערך אפיים על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. שכל הדורות היו מכעיסים ובאים עד שהביאה להם את מי המבול, מהאדם הראשון עד נוח, כן? דורות באו והכעיסו, כן? אם זה דור אנוש שהציף הקדוש ברוך הוא עליהם שליש עולם, שהתחילו לשתף לקדוש ברוך הוא, ואם זה דור הפלגה, דור המבול, דור הפלגה, הלכו והכעיסו את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ערך אפיים. אז ה10 דורות מגלים את מידותו של הקדוש ברוך הוא, של ערך אפיו של הקדוש ברוך הוא, איך שהוא לא ממהר להעניש, אלא בסופו של דבר הוא מעניש אחרי 10 דורות. 10 דורות מנוח ועד אברהם, להודיע כמה ערך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסים ובאין עד שבא אברהם אבינו וקיבל שכר כולם. קדוש ברוך הוא, שוב פעם, 10 דורות גם ניתן שכר לאברהם אבינו, על שכר של כל הדורות, של כל 10 דורות. אז נמצא שזה לא רק לצורך, שהנושא של 10 מאמרות שבהם נברא העולם, כדי להיפרע מן הרשעים וכדי ליתן שכר לצדיקים, בעצם לצורך ההנהגה. וזה בדיוק מה שהמקובלים אומרים, שבעצם כדי להנהיג את הקדוש ברוך הוא, מנהיג את העולם ב10 ספירות. כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, כן, כביכול בצורה של משלית, בצורה של דימוי, כמו שיש לנו 10 אצבעות, כך הקדוש ברוך הוא כביכול ב10 אצבעותיו, ב10 מאמרות, ברא את העולם. ושמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת ב10 הספירות שלך. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. למה 10 דווקא? אפשר היה 2 ניסיונות, 3 ניסיונות. לא, דווקא 10 ניסיונות להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו, זאת אומרת, כדי להוציא מהכוח אל הפועל את חיבתו של אברהם אבינו כלפי המלאכים בעולמות העליונים. למה הקדוש ברוך הוא דווקא באברהם אבינו ולא בוחר בדמות אחרת, כדי להוציא מהכוח אל הפועל את התוכנית האלוקית ואת עולם התיקון, כן, את, כמו שקובלים אומרים, את אורות המה, כן, אנחנו נוסיף לאברהם אבינו בשמו, כן,
ושמו של אברהם אבינו זה, כן, עבר מה, זאת אומרת, אורות המה זה אורות הגאולה, מה בגימטריה זה 45, אדם בגימטריה זה 45. למה? כדי להוציא מהכוח לפועל את תכונתו של אברהם אבינו, ולהודיע את טבעו בעולם. 10 ניסים נעשו לאבותינו במצרים, ו10 על הים. 10 מכות הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ו10 על הים. אנחנו רואים ש... ש, שגם קדוש ברוך הוא עושה ניסים, הוא עושה בסוד העשרוני של התנ"ך, עוד פעם, ב10 מכות במצרים, 10 ניסיונות ניסו אבותינו את הקדוש ברוך הוא במדבר, שנאמר וינסו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי. מתי הקדוש ברוך הוא באמת בא ומתלונן על הניסיונות האלה? כשזה מגיע למספר 10, כן, אז וינסו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי. וכאן הם כביכול מקדישים את השאה. 10 ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש וכו', וכאן המשנה המונה, לא הפילה אישה מריח בשר הקודש ולא יסריח בשר הקודש מעולם, ולא נראה זבוב בבית המטבחיים, ולא הראה קרי לכהן גדול ביום הכיפורים, ולא קיבו הגשמים את אש עצי המערכה, ולא ניצחה הרוח את עמוד העשן, ולא נמצא פסול בעומר ובשתי הלחם ובלחם הפנים, עומדים צפופים, משתחווים רווחים, ולא הזיק נחש והקרב בירושלים לעולם. ולא אמר אדם לחברו, צר לי המקום, כן, בירושלים. 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, ואלו הם פי הארץ, פי הבאר, פי האתון, והקשת והאמן, והמטה, והשמיר, והכתב, והמכתב, והלוחות, ויש אומרים אף המזיקים, כן? אז אנחנו רואים שלמעשה יש לנו כאן משנה במסכת אבות שמונה דווקא הרבה דברים מבריאת העולם, שזה בעצם הדבר היסודי ביותר, בראשית, ואת קפיצת הדורות מאדם לנוח, מנוח לאברהם אבינו, ניסיונות שמתנסה בהם אברהם אבינו, 10 מכות, אנחנו יכולים להוסיף פה דברים שגם כן לא נאמרו פה, 10 הדיברות וכו'. אז זה מסכת אבות. אנחנו כולנו לומדים את מסכת אבות, רואים אותה ואפשר לראות את היסוד הזה. מסכת כלים, פרק א', 10 קדושות הן. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות. אני לא אקריא את כל המשניות, אבל זה בעצם משניות ממשנה ו' ועד סוף הפרק, עד משנה ת'. 10 קדושות הן, ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, והעיירות מוקפות חומה מקודשות ממנה, ולפנים מן החומה בירושלים מקודש יותר מערים שמוקפות חומה, זה משנה ח', והמשיכה, הר הבית מקודש ממנו, החיל מקודש מהר הבית, אחר כך יש לנו את עזרת נשים מקודש ממנו, ועזרת ישראל מקודשת ממנה, עזרת כהנים מקודשת ממנה, יותר, כן, יותר מקודשת, וכן הזה בין האולם והמזבח מקודש ממנה, ויש לנו גם את קודש, היכל מקודש ממנו, וקודש הקודשים מקודש ממנו. זאת אומרת, יש לנו פה 10 קדושות, גם לגבי הארץ, גם לגבי ההנהגה, לגבי השכר והעונש, גם לגבי, כן, הקדוש ברוך הוא, בריאת העולם, לגבי הדורות וההיסטוריה. זה המשנה, מסכת כלים. אנחנו יכולים לראות גם גמרא, את הגמרא שמדברת על תפילה, צריך להתפלל, כן, בכל דבר שבקדושה, אם זה קדיש, קדושה, צריך 10 שכינה בשריה, כן? אמר רבי יצחק לרב נחמן, גמרא במסכת ברכות, פרק ראשון, דף זין עמוד ב' למטה. אמר לרבי יצחק לרב נחמן, מה איתה אמר לו, את אמר לבקנישת, למה אתה רב נחמן לא מגיע לבית הכנסת, לצילויי, להתפלל? אמר לי, לא יכיל, אני לא יכול. אז רבי יצחק אומר לו, לרב נחמן, אמר לי, לכנפי מר 10 וליצלי, אולי תאסוף 10 אנשים ותתפלל בביתך, כן? אמר לי, תירחה לי מילתה, הדבר תורח לי.
ולאמא למר לשלוחה דציבורה בעידנה דמצלי ציבורה ליתי ולעודה למר. אולי תאמר לשליח הציבור של בית הכנסת, שברגע שהציבור מתפללים, שיבוא אליך הביתה, להודיע לך שהציבור מתפללים, ואז תתפלל באותה שעה שהציבור מתפללים. אמר להם, מה, אז רב נחמן עונה לרבי יצחק, אומר לו, מה כולי היי? מה זה כל זה? מה החשיבות של הדבר הזה? אמר לה, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, בן יוחאי, מה ידיחתי ואני תפילתי לך השם את רצון? כן, מתי את רצון? מתי את רצון? בשעה שהציבור מתפללים. מה זה ציבור? עשרה. כפי שהוא אומר כאן, לקנפה למר, עשרה וליצלי. אנחנו רואים שכל דבר שבקדושה, קדיש, קדושה, זימון בעשרה כדי להזכיר שם השם, כל, אנחנו רואים שזה הכל צריך עשרה. למעשה, אם אנחנו מסתכלים, נראה לרגע עוד כמה דברים אחרים. ההנהגה האלוקית בהיסטוריה הטבעית של הדורות, מאורעות שונים, ניסיונות, הנהגת הנס, כמו שאנחנו רואים בעשר מכות ועל הים, בבריאת בראשית, בהנהגת השכר והעונש, בהוצאה מהכוח אל הפועל של טבעם של צדיקים כמו אברהם אבינו, הכל נעשה בסוד העשרוני. למעשה יש אפילו הסכמה שבעולם העשייה, שזה עולם הגלגלים, כן, הדבר מוסכם שישנם עשר גלגלים כעשר מדרגות, וגם הרמב״ם מונה עשר מדרגות. גלגל השכל על כל הגלגלים, הגלגל המקיף מתחתיו, גלגל המזלות מתחתיו, ושבעה כוכבי לכת מתחתיו. אז זה מוסכם על כולם, כולל הרמב״ם. וכן בספר היצירה יש עשר כיתות של מלאכים. וחוץ מזה גם כבר העריך הפרדס רימונים לרמק בשער השני, הוא הביא ראיות לקבלה שבידינו שגם בעולם הבריאה, הרי בסופו של דבר אנחנו רואים בעולם העשייה ובעולם היצירה, מביא ראיות שגם בעולם הבריאה, שזה בעצם עולם הכיסא, שישנם עשר בחינות, וכן בעולם האצילות, עשר ספירות. כן? בכלל, התורה כללה את כל המצוות, כל מצוות התורה, כל תרי"ג מצוות, בעשרת הדיברות. אנחנו רואים שבעשרת הדיברות יש תרי"ג אותיות, כן, מהתורה, שכללה את כל המצוותיה בעשרת הדיברות, וכן בעשר המכות שהיכה את המצרים במצרים. לכן דוד המלך חתם בספרו בעשרה הילולים, עשרה מיני נגינה. כן? וכן יש לנו פסוק במלכים ב', פרק ג', פסוק ט"ו, ואתה קחו לי מנגן, והיה כנגן המנגן, ותהיה עליו יד השם. במה הוא מנגן? מנגן בנבל, בנבל עשור, בנבל בעל עשר מטרים. וכאשר כנגד מכוון, כנגד עשר ספירות, עשרה מאמרות, כן? גם בסוד נטילת ידיים, אנחנו יודעים שכאשר ישנם עשרה מלאכים שמשוטטים בעולם, וכאשר האדם מרים ומגביה את כן, המלמד ידי לקרב אצבעותיי למלחמה, כאשר אדם מרים את עשר אצבעותיו מעל הכתר, אז אם הוא מרים אותם ברקניה, ברקנות, אז באים עשרה מלאכים ופשוט מקללים אותו. אבל אם מרים את זה בתפילה, ביראת שמיים כלפי שמיה, אז למעשה באים אותו עשרת המלאכים הנעמדים על אצבעותיו ומברכים אותו. אנחנו יודעים שלמעשה יש איזה מנגנון הגנה, שכאשר האדם נמצא ממש ממש בצרה, אז הוא פשוט מרים את הידיים לשמיים, ככה עשר אצבעותיו. למה? מכיוון שזה מנגנון הגנה אוטומטי כזה, טבעי, שכשאדם נמצא בצרה, פשוט אין לו ישועה משום מקום, מרים את העיניים לשמיים, וכן, כמו בנחש הנחושת, כן, אז מרים את העיניים לשמיים ומרים את עשר אצבעותיו כלפי המעלה כדי לבקש ישועה, ואז הוא מתברך. גם בילקוט מלכים, סימן קפ"ו, וזה לשונו, ויעס את הים מוצק, אז כתוב, הים זה העולם שהוא מוצק, שנאמר, בצקת אפר למוצק. וכן, זה נדבר על הבריאה. ואומר,
חזקים קראים מוצק, עשה 10 אמות שפתו. אלו 10 ספירות בלימה שהעולם עליהם עומד. כן, עד כאן זה ילקוט מלאכים. כאן פתח אליהו הנביא ואמר, ריבון העולמים, דען תוחד ולא בחושבן, נען תוילה כוילאין, סתימה כל סתימין, את מחשבה תפיסה בך כלל, אין תפיסה בך הכלל, כן, אנטו דאפקט 10 תיקונים, וקרן על 10 ספירן, להנהגה בעון עלמין סתימין דלה התגליין, ועלמין התגליין, ובעונת כסיית מבני נשא. אתה הוא שהוצאת 10 תיקונים, וקראת להם 10 ספירות, ואתה, בהם אתה מסתתר, אתה מנהיג את העולם, את העולמות הנסתרים, את העולמות הנגלים, ובהם אתה מסתתר מבני אדם, בהם מתכסת מבני נשא, כי בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מנהיג דרך 10 הספירות, דרך, כמו מפגעת העולם. כך אומר הפתח אליהו. גם ספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו, יש שמייחסים אותו לרבי עקיבא, אבל בכל מקרה מדובר בספר קדמון, עוד הרבה לפני המאה ה-13, כפי שרוצים כמה לומר שכל ספר הזוהר נכתב ספר ואין קבלה בישראל, אז ספר יצירה מיוחס לכל הפחות לרבי עקיבא, אם מישהו סבור שהוא לא מיוחס לאברהם אבינו. כל פנים אנחנו רואים שגם רבנו אברהם אבן עזרא הזכיר את ספר היכלות בפרשת כתיסה, שזה ספר שמיוחס לרבי ישמעאל כהן גדול, שזה בכלל ספר קדמון, ורב חסדאי בספרו אור השם ייחס את ספר היצירה לאברהם אבינו, וכן ספר הכוזרי הביא לשונות מספר היצירה וייחס אותו לאברהם אבינו. וספר היצירה, כן, 10 ספירות בלימה, 10 ולא 9, 10 ולא 11, וכן ממשיך הלאה, עומק ראשית ועומק אחרית, הוא מונה בדיוק את 10 הספירות, עומק ראשית ועומק אחרית, עומק טוב ועומק רע, עומק רום ועומק תחת, עומק מזרח ועומק מערב, עומק צפון ועומק דרום, כן, ועל כל 10 הללו, אדון יחיד אל מלך נאמן, מושל בכולם ממעון קודשו ועד עדי עד. אנחנו רואים גם, כפי שאמרתי, את הגמרא במסכת ברכות, השיח בין רבי יצחק לרב נחמן, ומצטט את מי, לא פחות ולא יותר, את רבי שמעון בר יוחאי, כן, שאומר שצריך להתפלל בציבור, שזה שעת רצון. מתי זה שעת רצון? כשהציבור מתפללים, כמה זה ציבור? 10. אנחנו מדברים על 10 את רצון גם לקדיש, גם לקדושה וגם להזכרת שם השם. יש לנו עוד ספרים נוספים, כמו ספר הבאיר לרבי נחוניה בן הקנה, שהיה מורו ורבו של רבי עקיבא, ספר קדמון, כן, וספר עזיאל המלאך שמיוחס לאדם הראשון, ספר הכרת הפנים לרבי ישמעאל כהן גדול, ויש ספר בשם מעשה מרכבה לרבי ישמעאל כהן גדול גם כן. וכל הספרים האלו הם ספרים קדמונים, שלא ניתן לבוא ולומר, גם כתב רב שריר הגאון, שזו תקופת הגאונים עוד קדם לרמב״ם, מסרו חכמים אחד לחברו, כך כותב, אני מצטט מרב שריר הגאון, מסרו חכמים אחד לחברו, כן? את סודות הכרת הפנים וסדרי סרטוטין, מקצתם אמורים בסדר פסוק, זה ספר תולדות אדם, מקצתם בסדר הפסוק שלאחריו זכר ונקבה אברהם, ואין מוסרים סתרי תורה ורזין אלא למי שרואים בו סימנים שראוי לכך. מה המסקנה? שבימי שריר הגאון היו ידועים סתרי תורה ורזין עוד לפני תקופת הרמב״ם, שהיה מהראשונים, אפילו מראשוני הראשונים, שהיא תקופה מאוחרת יותר. רבנו היי גאון כתב בתשובות בסתרי תורה לרב פלטוי גאון, כן? ורב חימאי גאון כתב ספר העיון וספר הייחוד בסתרי תורה. אז בכלל אנחנו רואים שהגאונים כותבים בסתרי תורה. ומקצת דברי הגאונים תמצא בספר אמונות להרשת, וכן רבי משה קורדובר או זצ"ל כתב לשונות בספרו פרדס מכמה גאונים שכתבו בסודות הקבלה.
למעשה, לכאורה אפשר לשאול, כן, אוקיי, יש לנו את העולם הזה, המקובלים מדברים על עולם העשייה, ועולם היצירה, ועולם הבריאה, ועולם האצילות, ועולם אדם קדמון, מאיפה להם כל העולמות הללו, מה הם ממציאים כביכול, זה לא קבלה לאושה מסיני. ובכן, הנביא ישעיה, בפרק מ"ג פסוק ז', כותב, כל הנקרא בשמי לכבודי ברעתיו, יצרתיו, אף עשיתיו. אז ההסבר בפסוק הזה, כל, זה מיכאל מדבר על אדם קדמון שהוא קורא לו את הכל. כל הנקרא בשמי, מה זה הנקרא בשמי? זה עולם השמות, עולם השמות זה עולם האצילות, כן? ששם אנחנו מייחסים לספירות את השמות, י' כבב כשם אל, שם אלוקים, שם, כן? ולכבודי ברעתיו, זה עולם הכיסא שהוא כיסא הכבוד, לכבודי ברעתיו, יצרתיו, עולם היצירה, אף עשיתיו, זה עולם העשייה. למה כתוב אף עשיתיו? אף זה משון חרון אף. למה? כיוון שיש אף וחמה, כיוון שבעולם העשייה יש גם קליפות. כן, אז אנחנו רואים ש... רואים את זה בפסוקים. צריך לזכור שכשאנשים באים טוענים, רגע, המקובלים הם, אוקיי, הנוצרים מדברים על שילוש, אבל המקובלים מדברים על 10, אז הם כביכול מעשרים. התשובה היא לא נכון. מי שמבין ככה לא הבין מעט בדברי קבלה, כיוון שבעצמותו של הקדוש ברוך הוא כלל לא מדברים ואין לו שום השגה, ולכן עצמותו נעלמה. וכפי שאמרתי, גם רצונו האינסופי, אין לנו אחיזה בו, זה, רצונו האינסופי זה האור אינסוף, אנחנו לא מדברים בו, אנחנו מדברים רק אחרי שמדובר על הרצון, האור כלפינו, השפע שיורד כלפי היצורים המוגבלים, אנחנו כעובדה, יצורים מוגבלים קיימים, ויש שפע אלוקי שמאיתו התברך, כולל חיים, כולל בני, חי, מזוני וכולי, וכל מה שיורד שפע אלינו יורד בצורה מצומצמת ומוגבלת. לא יכול להיות מתוך הרצון האינסופי, כיוון שאנחנו לא יכולים, זה כמו שגם מבול זה שפע. מה יקרה אם יש גשם, זה דבר שמרווה את האדמה, אבל אם ניתן מבול, אז פשוט אנחנו נהרוס את האדמה. לכן צריך לתת בצורה ממוננת לפי היכולת של המקבלים לקבל, ולכן גם ההנהגה כלפינו היא ספורה. מידתית, מידות, מספר, ספירות, היא מדודה כלפינו, ועל זה אנחנו מדברים. אגב, גם במצוות התורה, יש לנו מצוות שמגלות לנו את הסוד העשרוני של התורה, כמו הפרשת תרומות ומעשרות, כאן מעשר מן המעשר שהלוי נותן לכהן. גם יעקב אבינו התחייב לקדוש ברוך הוא, לפני שהוא יוצא ארם נהריים, כן? כל אשר תיתן לי, עשר העשרנו לך. בראשית, פרק כ"ח, פסוק כ"ב. אנחנו גם יודעים שהעשירי קודש, יש לנו מעשר בהמה, העשירי קודש, מעשר כספים, מעשר פירות, מעשר שני, מעשר ראשון, גם ברכת המעשרות שתקנו לנו חכמים, חז"ל. חוץ מזה, מעבר למעשרות, יש לנו גם את הנושא של רשות היחיד. מה זה רשות היחיד? זה בעצם ארבע אמות של אדם שקונות לו, אבל, או גם לגבי הוצאה מרשות לרשות, אבל זה בעצם, רשות היחיד היא ארבע אמות על ארבע אמות, עד גובה של 10 טפחים. למה? כי זה רשות בפני עצמו. יותר מזה, מקום הפטור זה מעל 10 טפחים. ובור ממית, בור ממית זה בור שיש בו 10 טפחים. אם יש בו 9 טפחים, אז הוא לא ממית, אבל בור של 10 טפחים כן ממית. אנחנו רואים את זה במסכת בבא קמא. גם קבורה, כאשר קוברים מת, אז קוברים אותו מתחת ל10 טפחים. למה? כדי שלא יהיה בתוך ה10 טפחים של הרשות האחרת. אז לכן קוברים אותו מתחת ל10 טפחים. כן? כפי שאמרתי, מקום הפטור מעל 10 טפחים ומעלה.
יש לנו גם בזמן, לא רק במקום, ולא רק בענייני קדושה באדם, ולא רק בהיסטוריה, ולא רק בבריאת העולם, ולא, אלא יש לנו את עשרת ימי תשובה, שאנחנו מונים כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות, מלכות זה יום הכיפורים. כן? מראש השנה, שזה כתר, חוכמה, שני הימים הראשונים של ראש השנה, כנגד עשר הספירות. יום הכיפורים, בעשור לחודש השביעי, זה יום הכיפורים שם מתכפר לעם ישראל, גם המצווה, מצוות קורבן פסח. צריך לקחת את זה ביוד בניסן, ולקשור את זה לקרי המיטה, כן? כבר ביוד בניסן, אנחנו רואים. אז אנחנו רואים שם יותר מזה, בואו נסתכל לא רק על על המצוות, אבל בואו נסתכל על עוד דברים אחרים. בואו ניקח למשל פסוק, כמו למשל אלוקים שיר חדש אשיר לך, בנבל עשור הזמרה לך, הנותן תשועה למלכים, הפוצה דוד עבדו מחרב רעה. נבל עשור, כן, הזמרה לך, זה שוב פעם, במה מזמרים לקדוש, במה מזמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, כן, זמירות היו לי חוקיך בנבל עשור. ועל עשר מטרים, וכן כפי שראינו, יותר מזה, האנושות כולה, משתמשת במתמטיקה עשרונית, לא במתמטיקה חמישונית ולא במתמטיקה שישונית, אנחנו לא סופרים 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, אנחנו סופרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 10, 2, 10, 3, 10, 4, 10, זה מתמטיקה עשרונית. ובאמת, באמת, אחד מהמדענים הגדולים בעולם, שאפילו יש טענה בקרב המדענים שהוא נחשב ליותר מאיינשטיין בגאונותו, קוראים לו ניקולה טסלה, הוא כתב, שאלו אותו איך זה ייתכן שאתה בתור מתמטיקאי ממציא כאלה דברים גאוניים שאולי פיזיקאים יצטרכו במשך אולי 500 שנה לשבת במעבדות ולהתנסות וכדי אולי להגיע למה שאתה מגיע, אם בכלל. הוא המציא למשל את החשמל האלחוטי, חשמל אלחוטי שעובר, שיכול לעבור בלי חוטים, בלי, כמובן שהתנכלו לו, ומשפחת מורגן שכל עניינה היה, זאת עסק מחוטי הנחושת, אז פשוט מאוד הם משכו את התמיכה בו והדבר לא יצא מהכוח אל הפועל, אבל אחרי שהם ראו שהוא כבר המציא את זה, אבל הדבר לא יצא מכוח אל הפועל, והוא קבר את סודו איתו. עוד כמה דברים אחרים שהוא המציא. אחר כל פנים, ניקולה טסלה אומר, פשוט מאוד, אני מדבר עם הטבע בשפת הטבע. המתמטיקה העשרונית היא איננה מתמטיקה הסכמית בין בני אדם. היא שפת הטבע האמיתית. ופה ניקולה טסלה עלה על דבר מאוד מאוד יסודי, שבאמת הטבע עצמו נברא בעשרה מאמרות, ולכן יש חותם כזה בתוך הטבע, ושמשפיע גם על התבונה האנושית, שהתבונה האנושית היא חלק מהטבע, ולכן החשיבה האנושית היא גם כן עם מתמטיקה עשרונית. אנחנו רואים שבין במצוות, בין במתמטיקה, בין בעולם הטבע, בין החשיבה בכלל, אם זה, גם אם זה הגלגלים, וגם אם זה המלאכים, וגם אם זה ההיסטוריה, אנחנו רואים את החותם בעשייה, כביכול, מתוך העשייה של הקדוש ברוך הוא, בעולמו, שהוא חתם גם את הניסים, וגם את הניסיונות, וגם את בריאת העולם, בסוד העשרוני. כך שבאמת, כל זה מעיד באלף עדים על עשר ספירותיו של הקדוש ברוך הוא. ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. וכפי שראינו, כפי שכתב הפתח אליהו נביא, פתח אליהו נביא ואמר, במפורש אומר, אנטו דאפקט עשר תיקונין, אתה הוצאת עשר תיקונין, ואנחנו קוראים להם עשר ספירות, להנהגה בהן עלמין סתימין דית גליין ועלמין דלית גליין, העולמות הגלויים והעולמות הלא גלויים, ובואו נתכסת בבני נשה וכו'. אנחנו אומרים את זה בכל בוקר בתפילה, למי שקורא את הפתח אליהו ומגיע מוקדם לבית הכנסת, אנחנו קוראים את זה. אז למעשה לא ניתן
לבוא ולומר, אין בסיס לעשר ספירות בהנהגה, ואנחנו מאסרים את עצמותו, חס וחלילה, זה כפירה ממש, אז רק מי שלא מבין יכול לטעון כזה דבר. יותר מזה, ישנם בסוף כל תפילה, תפילת שחרית, כן, חייב אדם לזכור עשרה דברים, ומה הם? יציאת מצרים, והשבת, והמן, מעשה המלאק, מעמד הר סיני, מעשה העגל, מה שביקשו בלק ובילם לעשות למען דת צדקות השם, שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו מהם, מעשה מרים הנביאה, מצווה וזכרת את השם אלוקיך כי נותן לך כוח לעשות חיל, זכירת ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, כן. וכן כל העניין הזה של עשר אצבעות, האצבעות שהקדוש ברוך הוא בורא לאדם, כן. נכון שצלם זה המהות, אבל זה גם נותן את אותותיו בדרך משל ונמשל, כי מבשרי החזה אלוהה, אז כדי שהאדם יוכל להבין את ההנהגה האלוהית, את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם גם כן מבחינת הגוף שלו, בצורה מסוימת, כדי שהוא יוכל להתייחס, לא לעצמותו הנעלמה ולא לרצונו האינסופי, אבל להנהגה שלו כלפינו, למה שהוא רוצה לגלות לנו ושדרכה הוא רוצה להתחבר אלינו ושהוא רוצה שאנחנו נתחבר אליו ונדמה למידותיו. אז מבשרך איזה אלוהה, וכך זה יסוד גם בספר הזוהר, שכדי שנוכל להבין, לכן התורה מדברת בדיברת תורה בלשון בני אדם, יד השם, הויה במקנך ועיני השם אלוקיך במראשית השנה, כל הפסוקים הללו כמובן שהם דימויים ומשלים, גם הרמב״ם כותב את זה במורה, ואין ספק שמי שמגשים אז עובר בעבודה זרה, אבל כבר לפני הרמב״ם כולם הזהירו עוד מפני הגשמה, וכל מי שנכנס לחוכמת הקבלה צריך מוזהר על כך שלא, שלדעת שאין שם לא זקן למעלה ולא שליח ציבור למעלה, אלא כל הדימויים הללו הם בדרך משל, ושעבודה זרה יכולה להיות גם בדמיון של האדם כאשר הוא כושל לחשוב שכך הם פני הדברים גם למעלה. אז בוודאי ובוודאי שאלה הזהרות והקדמות לפני חוכמת הקבלה, לפני ולפנים, כך שאין לבוא ולומר שחוכמת הקבלה, כמו שאני רואה אנשים באינטרנט מדברים על כך שחכמי הקבלה, כאילו עובדי הבעל, השם ישמור, פותחים את פיהם ולא יודעים על מי הם מדברים במהלך האלוקים ושולחים את לשונם. זה אחד מהדברים. עכשיו יש שאלה, מספר שאלות בנושאים הללו. כתב השומר אמונים, כן, השומר אמונים הקדמון לרבי יוסף פירגס, הוא נשאל מספר שאלות בנושא של הספירות, והוא אומר, ניתן לך תשובה, תשובות לשאלות. השאלה היא, שאלתיאל שואל אותו, אם כן איפה אשאלך והודיעני, מה צריך להאמין שיש שם ספירות? כי אני אומר שאין שם אלא אלוה הפשוט. וכשרצה ברא את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם. אז באיו ידע ועונה לשאלתיאל, והוא אומר לו, כל מי שנתבאר לו עניין אחדות האינסוף, איך הוא, וכי הוא מסולק מתארים, הרי אנחנו מדברים על זה שעצמותו אינה אלמה, מדברים על זה שאפילו רצונו איננו השגה, רצונו האינסופי איננו השגה. אז ברור שאין שם לבורא עולם, ואין לו תואר, ואין בו שום שינוי ולא גדרי גוף. זה התבהר לו בלי שום ספק שאין מקום לתורה ולמצוות ולתפילות ולקורבנות בלתי מציאות הספירות. אי אפשר... אין שינוי בעניין, אתה יכול לשנות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אין בו שינוי. הרי עצמותו הנה אלמה ואין בה שום שינוי. אז למעשה מה שקורה זה שההנהגה כלפינו היא,
בוודאי שאנחנו לא, אנחנו מתפעלים אליו, אבל אנחנו מתפעלים אליו, אבל אנחנו מבקשים ממנו שיאיר לנו דרך הספירות. וזולת, אם ירצה להתעקש ולגלות פנים בתורה שלא כהלכה, כן, ודרך, כן, והיא ראיה מוכחת מציאות הספירות מפאת התורה, כי שגם מצד החקירה הן מוכרחות מכמה סיבות. מה הסיבות שהספירות מוכרחות? הראשונה, כי איך ייתכן ויקובל בלב איש חכם ונבון שהאלוה יתברך שמו ברא את העולם הזה לבד? והיינו ממרכז הארץ עד גלגל העשירי, ושעליו הוא ניצב ומניע אותו. כי הגם שהעולם הזה ומלואו דבר גדול הוא לנגד עינינו. אוקיי, בסדר, זה ממש, העולם הוא... עולם הטבע הוא דבר גדול ומפואר. הלא לערך גדולתו ויכולתו הבלתי בעל תכלית אינו חשוב לכלום. וכל הבריאה הזאת כלפיו זה שום דבר. ואם מהפעולות יוודאו הכוחות ושלמות הפעולה, אם אני מתוך העולם אני יכול ללמוד על שלמות הפעולה שלו ועל כוחותיו, אז אתה מגביל את כוחותיו, לומר רק זה יש ואין עולמות מעל, וזה לא יכול להיות, כי הקדוש ברוך הוא עצמותו הנעלמה ורצונו אינסופי וכוחו הוא אינסופי, וחוכמתו היא הרבה מעבר לחוכמת הטבע. גם שיש פה חוכמת הטבע והטבע חתום בחוכמה נשגבה מאוד, אבל חוכמת, אבל מה זה ביחס לחוכמתו של הקדוש ברוך הוא? מה זה עולם הטבע ביחס לחוכמתו של הקדוש ברוך הוא? כן, אז וגם אם נאמר שאנחנו מסתכלים מתוך הפעולות, אנחנו מתוך הפעולות בעולם הזה אנחנו אמורים לדעת את שלמות הפעולה, הרי זה יורה השלמות הפועל, ואם תהיה גרועה וחסרה, אם יש חיסרון בבריאה או חיסרון במה מה שקורה כאן, אז יורה על חיסרון וגריעות הפועל כמפורסם, אז כי אחרי זה יראה על חיסרון אצלו. איכן אומר אם כן שהאין סוף הבלתי בעל תכלית צמצם כוחו והשפיל את עצמו לברוע העולם הזה החומרי מבלעדי אמצעות הספירות? וגם איך יצויר שהנמצאים הגשמיים, רחוקים מנו תכלית הריחוק, יוכלו לקבל כוח ושפע הנהגתו הפשוטה, זולת הספירות? הרי אם אין משהו שממצע כדי לצמצם ולהעביר מהאינסוף אלינו, איך אפשר שאנחנו נוכל לקבל את אורו האינסופי הפשוט הזה? ועוד אומר, ואם תאמר שאין כוח בבורא לברוא כי אם את העולם הזה לבד, אתה מחסר שלמותו וכוחו בבלתי בעל תכלית. לא, הקדוש ברוך הוא ברא רק את העולם הזה, אין עולמות עליונים, אין עולם היצירה, עולם הבריאה ועולם האצילות ועולמות עליונים, לא קיימים, רק העולם הזה קיים, אז אתה מחסר בכוחו הבלתי בעל תכלית, שאתה מגביל אותו בפעולה גרועה וגשמית, וזה לא יעלה על דעת אנוש. ואם תאמר שהוא יכול לברוא עולמות אחרים, כן, רוחנים משובחים מעולם הזה, אלא שהוא לא רצה לברוא כים את העולם הזה הגשמי, אם כן שאתה מודה שהוא יכול לברוא עולמות אחרים רוחניים ומשובחים, אז מוכרח אתה לומר שהוא כן עשה את זה. למה? כי הרי כולם מסכימים שמטבע הטוב להטיב וטובו אין סופי. אבל אם אתה אומר שהוא יכול לברוא עולמות עליונים יותר, הוא בא רק את העולם הזה, אז הוא רק התקמצן על מידת טובו, והוא נתן רק טוב מוגבל לעולם מוגבל, ולא טוב שהוא יכול לתת מכוחו האינסופי, הטבע הטוב להטיב, שרק כל החכמים הסכימו לתכלית הבריאה הייתה כדי להטיב לזולתו, כי הוא הטוב הגמור ומטבע הטוב להטיב. ואם כן, אם הוא יכול להטיב באופן יותר נאות ממה שהוא העולם הזה, והוא לא עשה כן, נמצא שהוא אינו טוב גמור ושלם, שהרי הוא מונע את הטוב ומקמץ את ידו מלהיטיב כל מה שהוא יכול להיטיב, וחליל על האל מזה החיסרון. אז אי אפשר לבוא ולומר שהקדוש ברוך הוא מטבע הטוב להיטיב וטובו הוא אינסופי, ואם כן אנחנו כיצורים מוגבלים יכולים לקבל טוב X, אבל יכול לברוא יצורים אחרים ולהיטיב איתם יותר, ואם הוא מקמץ במידת טובו ונותן טוב רק לעולם הגשמי ולא יותר, אז זה חיסרון. אז אתה יכול, אתה אומר, טוב, הוא מקמץ במידת טובו.
אם הוא לא עשה כן, נמצא שהוא אינו טוב גמור, והוא לא שלם, והרי זה, הוא מונע את הטוב, הוא מקמץ את ידו מלהטיב כל מה שהוא יכול להטיב, וחלילה לאל מזה החיסרון. אז הרי לך, כך אומר יהוידע לשלתיאל, מופת חותך להכריח שלמעלה מהעולם הזה הגשמי, יש עולם אחר, ועולמות האחרים הללו הם עולמות רוחניים, כן, רוחני ומשובח מזה העולם, ועליו יש עולם עוד יותר משובח, וכל עולם מקבל שפע טוב מאת הבורא יתברך, לפי היכולת שלו לקבל ולפי הכלים שהוא יכול לקבל. כן, ועליו עולם אחר יותר חשוב ונעלה במדרגות מעלול התחתון אל העלול העליון, עד אשר נעמוד בעלול הראשון שהמציא הבורא, שהוא הכתר העליון. כן, ונגזור שהוא מצוי אחד שלם בתכלית השלמות. מה זה הכתר העליון? הוא בעצם נברא, כן, או נאצל בתכלית השלמות, שאפשר להיות בעלול, ולכן הוא נקרא כתר עליון. כי לפי שאין סוף הוא שלם ופשוט, הוא הטוב הגמור, אשר חפצו ורצונו להטיב, לכן האציל את עלולו הראשון, כן, שהוא שלם, עד שאי אפשר להיות עלול אחר שלם יותר גדול ממנו, וכל ההבדל הוא רק שהעלול הוא נברא, והקדוש ברוך הוא בעצם בורא, והוא בעצם ברא את השלמות לפי, גם לפי כוחו, הבלתי בעל תכלית. ולמעשה אנחנו, ואז ישנה השתלשלות, וכל אחד בסדר המדרגה מקבל את שפעו, וכך אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא איננו חסר, והוא לא מתקמצן במידת טובו, ומטבע הטוב להטיב, והוא מטיב לפי מידת טובו האינסופי. וזו שכתב הראב"ד בהקדמה פירושו לספר היצירה, וזה לשונו, עילת העילות התחייב ממנו כתר עליון. כתר עליון זה הבריאה המושלמת, ההצלה המושלמת ממנו, ששכל פשוט בתכלית הפשיטות, עד שאין בינו ובין עילתו דבר, רק שזה עילה וזה עלול. זה נברא, הקדוש ברוך הוא בורא והוא נברא, מעציל ונאצל. והרי שהכתר העליון הוא המחודש הראשון, והוא פשוט בתכלית הפשיטות, אלא שאינו שווה לו, כי אין סוף הוא עילתו. כן? וזה שכביכול כתר עליון הוא עלול ולא עילה, זה מפאת שהוא לא יכול, ברגע שהקדוש ברוך הוא בורא משהו, אז ברור שהנברא לא יכול להיות בגדר בורא, אז לכן, אבל הוא כן כפי כוחו הבלתי בעל תכלית. עוד שאלה, ולמה אין עולם האצילות רק דק ופשוט כמו אדם קדמון, ולא אין סוף? אז למעשה, מכיוון שיש פה סדר המדרגה, אז זה מה שהוא מסביר, לפי התרחקו של עולם האצילות מאין סוף, זה גרם לו שהוא לא יוכל להימצא במדרגת האדם קדמון. אדם קדמון זה עולמות האין סוף. ולמעשה, עולמות האין סוף הם מיד מה ש... הדבר הראשון. ואחר כך מתחתם יש את עולם האצילות. אז מכיוון שהאינסוף דרך אדם קדמון מאציל לעולם האצילות, אז עולם האצילות מתרחק יותר. כן, כי הרי עולם האצילות לא נאצל מהאינסוף לבדו, כמו אדם קדמון, אלא באמצעות אדם קדמון. הוא שנאצל עולם האצילות, ולכן מוכרח הוא שהוא יורד במדרגתו, במדרגת אדם קדמון, במדרגת אינסוף עולמות. כמו כן, הוא בכל דרגה, מדרגה ומדרגה, כן? גם מעולם האצילות, דרך עולם האצילות נברא עולם הבריאה, ודרך עולם הבריאה, עולם היצירה, ודרך עולם היצירה, עולם העשייה, וכן זה הדרך. כי על ידי שנתווספו האמצעים להאצלה, להאצילה, נתרחקה מהאינסוף, ולא יכלה לקבל מהשלמות כמו העליונה ממנה. על דרך זה כל עולם ועולם, כל אחד קיבל שלמות והטבה מהאינסוף, כפי הכנתו, לא פחות ולא יותר. אבל כולם מקבלים את ההטבה שיש ביכולתם לקבל, ויש פה סדר מדרגה, סולם שרגלה מוצבות ארצה, בראשו מגיע השמיימה, וכל מדרגה ומדרגה מהאינסוף מדרגות הללו, אינסוף מימדים הללו,
כן, מקבל את ההטבה שהוא מסוגל לקבל, ומכאן מידת טובו של הקדוש ברוך הוא שלמה. השאלתיאל שואל עוד קשה, מה צריך להמציא כל כך ריבוי נמצאות ועולמות וחלקי מדרגותיהם, כללותיהם ופרטותיהם? אז אומר יהוידה, אני אענה לך השאלה הזאת, למה צריך כל כך הרבה מדרגות וכל כך הרבה... לפי שתכלית האינסוף הוא שהגיעו הדברים אל גבול הגשמות. העולם שלנו עולם גשמי, עולם ממש מרוחק. כן, ולכן הוכרח שישתלשלו המדרגות מדרגה אחר מדרגה, ממעציל לנאצל ומנאצל לנברא ומנברא לנוצר, מנוצר לנעשה, כפי שראינו בישעיה, כן? כל הנברא, איך אומר הפסוק הזה, שוב פעם אני אקריא את זה, רשמתי לי את זה רק שנייה, אני אקריא את זה. נביא ישעיה. ברטיב, הפסיטיב. רוצה לדייק בפסוק. כל הנקרא בשמי, כל אדם קדמון, נקרא בשמי עולם השמות, עולם האצילות, לכבודי בראתי ועולם הכבוד, כיסא הכבוד, בריאה, יצרתי ופסיתי. כן, זה הפסוק. כן, אז למעשה, ונאצל לנברא, ומנברא לנוצר, ומנוצר לנעשה, עד אשר הגיעו המדרגות אל הגשמיות הגמורה ואל ההפסד והכיליון אשר בו בעולם הזה. כי יש הוויה שבין לילה היה ובין לילה עבד. בעולם שלנו יש דברים שהם פשוט, יודעים, יש יתושים שחיים 30 שניות, כן, יש שכל כלב ונפסד. והנה להגיע אל תכלית הוויית ההפסד הנבראים, וצריכו חלקי מדרגות הנמצאות לא פחות ולא יותר ממה שהם, כפי שאנחנו רואים, כן. חוץ מזה, למעשה, בוא נאמר, נאמר את זה כך, יש למשל, המוסלמים גם כן מייחדים את הקדוש ברוך הוא. ואומרים, הקדוש ברוך הוא אחד, כן? ולא מוליד, ולא נולד וכולי. אבל הם מייחדים את הקדוש ברוך הוא, את אללה, כן? אבל אני אספר, קודם כל נתחיל עם איזה בדיחה קטנה. אני הייתי בארצות הברית, למדתי אז בקולג' בבראוורד קומיוניטי קולג', ואחד מהמורים שם היה מורה מערב הסעודית, ואחרי השיעור שהוא נתן לנו ניגשתי למרצה מערב הסעודית, מלמד בקולג' האמריקאי בפלורידה. שאלתי אותו, תגיד לי, האם, ואז הייתי, לא שמרתי תורה מצוות, הייתי אז רחוק מאוד, ושאלתי אותו, תגיד לי, האם אללה שאתם מאמינים בו, הוא היה מוסלמי ידוע, כן? האם אללה שאתם מאמינים בו, הוא גם האל של התנ"ך? אז מה שאלו להגיד לי, זה בוודאי, כן, אללה הוא אכבר, והוא האל של התנ"ך. האם יש הגדרה בקוריאן? לאללה. זאת אומרת לי, כן, יש הגדרה בקוראן לאללה, יש פרק שנקרא בשורת האור. ומה כתוב שם? אז באמת, אחר כך, אחרי שהוא אמר לי מה כתוב, לקחתי את הפירוש, את התרגום הזה לעברית, של אחד מהמרצים באוניברסיטה בתל אביב, שנעשה תרגם את הקוראן לעברית, ומה שכתוב שם זה ככה, האללה הוא האור של השמיים והארץ. הוא אמר לי את זה בערבית, אז באנגלית הוא הסביר לי מה כתוב שם, אז הוא אמר לי, אללה הוא האור של השמיים והארץ. דומה אורו למנורת בדולח, קבועה בקיר, מוסקת מעט שמן הזית המבורך. ואורו מאיר ישר, אינו סוטה ימינה ושמאלה,
זה מה שכתוב בקוראן. כן? אללה הוא האור של השמיים והארץ, דומה אורו למנורת בדולח, קבועה בקיר, מוסקת מעט שמן הזית המבורך, ודומה אורו לכוכב נוגה, אינו סוטה, אמינה ושמאלה. אז אמרתי, אוקיי, אז מאיפה מתחיל הדימוי? דומה אורו למנורת בדולח, אבל לפני כן הוא האור של השמיים והארץ. אז אמרתי, תראה, לפי מה שאתה אומר, אם אללה הוא האור של השמיים והארץ, אתה בטח מתכוון לאור רוחני. אומר לי, כן, אתה תראה. אז אני אגיד לך, זה לא יכול להיות האלוקים של התנך, בסיבה אחת, כי מה שכתוב אצלנו, זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כן? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כן, ורוח אלוקים מרחף את הפני המים, ואמר אלוקים, יהי אללה, יהי אור. כאילו, אתה אומר שאללה זה האור של השמיים והארץ, אז אם זה האור של השמיים והארץ, כן, אומר לי, טוב, כן, אבל זה לא אור גשמי. זה לא כן, אבל תסתכל, המפרשים היהודים אומרים שכשברא הקדוש ברוך הוא את האור, זה אור שגנז אותו הקדוש ברוך הוא לצדיקים, אז הכוונה היא לאור רוחני. אז אם כן, ואתה גם כן מכוון שאללה הוא האור רוחני, אז לא הגעתם ממש עד לאלוקות של התנך, הגעתם רק לאור שלו. למעשה אני יכול להסיק מזה שהאלוקים שלנו ברא את האלוקים שלכם ביום הראשון. זה הבדיחה. אבל למעשה אנחנו רואים שהמוסלמים טוענים, יש אללה, אין להם את ההנהגה שמדברים על ספירות, שמדברים על ההנהגה האלוקית. אז הם טוענים שזה, אז לכן, אז הכל מעצמותו התברך. אז אם הכל מעצמותו של אללה, אז יש הרבה שינויים בעולם. וכל השינויים האלה באים ממנו. אז יש בו שינויים. אבל אנחנו אומרים שאין בעצמותו שינויים. לכן אי אפשר לבוא ולומר, אנחנו באמת לא מאמינים שיש בו שינויים, בעצמותו שינויים. זה אין לנו השגה בו. אבל אנחנו כיהודים יודעים שהשינויים באים מההנהגה ולא מעצמותו. זאת אומרת, למעשה ההנהגה היא חוקיות, שכאשר אנחנו מתפללים, אז אנחנו מקבלים שפע. אם אנחנו לא מתפללים או לא עושים את העבודה שאנחנו צריכים כברואים, אז הוא לא ירד אלינו שפע. ישנה חוקיות, והחוקיות הזאת היא בעצם ההנהגה. ולפי התנהגותם של בני אדם, יש שכר, יש עונש, כפי שראינו מסכת אבות, יש שפע שיורד או לא יורד, בעצם השפע האלוקי תמיד מאיר, אלא מה? שאותם חלונות נפתחים או נסגרים, השפע יורד אלינו או לא, הספירות מאירות אלינו או לא מאירות, לפי מעשיהם של בני אדם, ולמעשה כשהם פונים לקדוש ברוך הוא, ומתפללים אליו, ועובדים אותו, ביראת שמיים, ובכוונת הלב, ובאמיתיות, אז נפתחים אותם חלונות, השפע יורד. אז לכן, אז עוד טעם רביעי, למה צריך ספירות? כן? בעבור צורך התפילה. כי מאחר שהאינסוף אינו בעל שמות ואינו בעל תארים, והוא לא ישתנה מפעולה לפעולה כלל, מה, אני יכול לשנות לו את הרצון? לא, אז זה לא כך. אלא מה? שהאלוקות עצמה, עצמותו איפשהו הנעלמה, כן, אבל ברצונו קבע מערכת חוקים, קבע הנהגה, ולפי ההתנהגות שלנו, אז השפע יורד, נפתחים החלונות להוריד שפע או לא, נמשך השפע או לא. ואיך נוכל להתפלל אליו, ואיך אפשר שישתנה מרצון אל רצון, או מהשפעה אל השפעה? לכך הוצרכו הספירות, כי על ידם יפעול כל הפעולות מבלי שישתנה כלל. כי השינויים יבואו על ידיהם, ואינם בו כלל. אבל אצל הגויים זה לא כך, השינויים הם בו. ולכן זה כפירה. חוץ מזה, רציתי לומר שכשמסתכלים על המורה נבוכים, אז רואים שהמורה נבוכים אומר מפורש, הוא נשאל קושייה, צריך לדעת בכלל כל המורה נבוכים זה בעצם איגרות ותכתובת שכתב הרמב״ם למישהו בשם יוסף, שהוא מרוקאי שכנראה היה משכיל ולמד כנראה באוניברסיטה במרוקו ולמד גם פילוסופיה
וקצת הסתבך עם קדמות העולם, כן, אריסטו טוען שהעולם הוא קדמון, ובסך הכל, למה העולם הוא קדמון? כי אין רצון לאין סוף, אז מכיוון שאין לו רצון, והוא לא יכול להשתנות, כי הרצון מראה על חיסרון, אז לכן העולם קיים כצל של החוכמה העליונה, אבל לא שהאין סוף יוצא לפעולה, אז כל מכאן כבר אריסטו מכחיש כבר את כל התורה כולה, כי הוא טוען בעצם שאין התגלות, אין רצון, אין תורה, אין בריאה, אלא פשוט המציאות עצמה היא רק הצל שלו, אז הוא קיים מכוח קיומו, העולם קיים, כך אריסטו. ובא הרמב״ם ואומר שתורת אריסטו סותרת את כל התורה כולה, ולמעשה אותו יוסף שהסתבך עם האמונת הקדמות הזאת, בא הרמב״ם וכותב לו אגרות, והוא מגיע אפילו לבקר אותו במצרים, ומשם ממשיך לחלב, ממשיך לעיראק, ומטייל, שם עדיין נמשך את ההתכתבות. בסופו של דבר, הספר הזה, כיוון שמדובר באדם שהיה נבוך, שהיה משכיל והסתבך עם חוכמת הפילוסופיה, אז בא הרמב״ם להוציא אותו מזה. איך הוא מוציא אותו מזה? הוא בעצם בא ואומר, אוקיי, יש, הרמב״ם אומר שיש שלושה דברים. יש את חז"ל, כן? אמונת החידוש שהכל נברא יש מאין. חידוש העולם. בריאת יש מאין של הכל. יש את תפיסת אפלטון, שאפלטון טוען שלא, יש את קדמות החומר. כן, החומר ההיולי הוא קדמון, ואחר כך יש את ההתפתחויות האחרות מהחומר ההיולי, ואילו יש את תפיסת אריסטו שהעולם הוא קדמון. אז בא הרמב״ם ופוסל את תפיסת אריסטו שהעולם הוא קדמון, ואומר, לא, זה כפירה בכל תורת, כי אין רצון לאל, אז אם אין לו רצון, אז הוא לא מתגלה, אז אין התגלות במעמד הר סיני, אז אין תורה, אין כלום, אין מצוות וכו'. ואז אין בסיס בכלל. ובא הרמב״ם ומנסה לקחת את אותו אדם שכבר נפל באמונת הקדמות, ואומר לו, לא, תשמע, יש את אפלטון, שהוא אומר שיש קדמות החומר, אבל לא קדמות העולם. ואומר הרמב״ם שזה לא כפירה, שאפלטון זה לא כפירה. למעשה היום אנחנו כבר, גם המדע בעצמו כבר מדבר על המפץ הגדול, לא משנה, כן אמת, לא אמת, אבל בכלל כולם כבר מאמינים בבריאת תנות, אף אחד לא מאמין בקדמות העולם. זה כבר פסה. המפץ הגדול התקבל, תיאוריית המפץ הגדול התקבלה ב-1990 והכריזו עליה כאל, שגם אם טוענים שלפני 14 מיליארד שנה, אבל כל פנים יש התחלה, אין פה קדמות לא של חומר יולי ולא של, לא של העולם, אז אמונת הקדמות ירדה מהפרק, אבל כל פנים הרמב״ם מנסה לענות לו, אבל הוא אומר, הוא שואל אותו שאלה, מה הקדוש ברוך הוא נתן פרס לאדם הראשון? האדם הראשון חטא, ואז פתאום, ויתם כאלוקים יודע טוב ורע, ואז פתאום יודע מה זה טוב ומה זה רע. אז אומר הרמב״ם, הוא עונה לו על השאלה הזאת ואומר לו, תשמע, לפני שהוא חטא, המושגים שלו היו הרבה יותר גבוהים, הם היו במושגים של אמת ושקר, לא במושגים של טוב ורע. כשהוא חטא, אז הוא נפל למושגים של טוב ורע. אבל למעשה הוא לא קיבל פרס על זה שהוא חטא, אלא הוא נפל ממדרגתו. אחרי התיקון הוא יחזור חזרה למושגי האמת והשקר. ואז הוא נותן דוגמה והוא אומר, כי בשכל יבדיל בין האמת והשקר, וזה יהיה מצוי בו בשלמותו ותומותו כשהוא תם. אבל הטוב והרע הוא במפורסמות, לא במושכלות. זה במדרגה נמוכה יותר, המפורסמות, אבל לא מהמושכלות, לא מהאמת מושכלות. לפי שאין אומרים, השמיים כדוריים טוב, והארץ שטוחה רע, אלא אומרים, אמת ושקר. השמיים כדוריים אמת, הארץ שטחית שקר. זאת אומרת שהרמב״ם אומר, שארץ שטוחה היא שקר.
לא יכול לבוא חן שאולו ולתפוס את החבל בשני קצוות ולומר, אני רמב"מיסט. הרמב"ם אומר שארץ שטוחה זה שקר. ויותר מזה, הרמב"ם בהקדמה, בפתיחה, כבר מסביר לנו, ואומר לנו מה זה מעשה בראשית ומה זה מעשה מרכבה, לשיטתו. והוא מסביר לנו בפתיחה, וכבר בערנו בחיבורנו בהלכה, כללים מסוג זה, והאירונו על עניינים רבים, כן? וזכרנו בהם כי מעשה בראשית הם מדעי הטבע, ומעשה מרכבה הם מדעי האלוקות. אז אם כן, חן שאולוב חולק על הרמב״ם במעשה בראשית, במדעי הטבע. כי לפי הרמב״ם, מדעי הטבע, אז זה מעשה בראשית. אנחנו הסברנו בפעם הקודמת שבאמת מעשה בראשית זה להשתמש, כמו שבצלל צירף אותיות שבהם נבראו שמיים וארץ ויכל לברוא, כן? כמו שרבה ברא עגלה בספר היצירה, וכמו שרבי זרע ברא גברה, וכמו שהגולם, המהר"ל מפראג ברא גולם, זה מעשה, לדרוש במעשה, זה משהו אחר, מעשה בראשית, זה לעשות מעשה בראשית. וכמו שמשה רבנו אומר לקורח, אם כמות אחד האדם תמותון, לא הקדוש ברוך הוא שלחני, אבל אם יברא השם בריאה חדשה, כן? ופתחה הארץ את פיה, כן? ואז הארץ פותחת את פיה ובולעת רק את הרכושם ורק את אותם המורדים בלבד, והאדמה פותחת את פיה ובאותו רגע, ולא אף אחד אחר, ולא רכוש של אף אחד אחר. אז הבריאה החדשה, למה? מכיוון שכוח בורא בנברא, כוח פועל בנפעל, ולמעשה, כאשר עושים מעשה בראשית, אז בעצם ממשיכים את כוח הבריאה, כמו שמשה רבנו, בורא נחש, כן? כשהוא שולח את, זורק את המטה לפני פרעה, אז המטה עצמו, האטומים של המטה, הופכים להיות בריאה חדשה. ולמה? כי הוא רוצה לומר לו, דע לך, הבורא שלח אותי, והנה לך ראיה שהוא שלח אותי, כוח בורא בנברא, אני אברא לפניך, הוא נתן לי כוח בריאה כדי לברוא, כדי שאני אראה לך שהבורא שלח אותי. כל פנים, אנחנו רואים כאן למה הכוונה, שבאמת, זה עכשיו יותר מזה, הרמב״ם בעצמו כותב בהקדמה לחלק השלישי במורה נבוכים, מטרת ספר זה לבאר מה שאפשר מעשה בראשית ומעשה מרכבה, להסביר סיבת העולמות ענייני מעשה בראשית ומעשה מרכבה, כן? והוא כותב, ביורי למעשה בראשית ומעשה מרכבה, אפשר שהדבר כפי שאמרתי, ואפשר להפך. זאת אומרת, שהרמב״ם בעצמו אומר שזה רק בדרך אפשר, כי הוא אומר את זה, כי הוא לא קיבל, זה בדרך של סברה. אז אפשר שכך, ואפשר שלא כך. הוא מודה בזה. עוד משהו שהרמב״ם אומר בפרק י"ז, בחלק א', כבר בהתחלה, כן? חלק א', פרק י"ז, רוב מדעי הטבע, כן? רוב מדעי הטבע, ולא מעשה בראשית בשניים, כן? מה שכתוב מסרת חגיגה, ולא מלמדים מעשה בראשית אלא בשניים, כן? אין זה אצל אנשי התורה בלבד, אלא אצל הפילוסופים וחכמי האומות, אשר מעולם היו מסתירים הדברים במעשה בראשית ומדברים בו בחידות. לכאורה, לפי מה שחן שאולוב, שהוא סבור שבעצם העולם הוא שטוח, הרמב״ם לא ידע מעשה בראשית. כי אם מדובר על מעשה בראשית, זה מעשה הטבע. אז יש רקיע מלמעלה, ואי אפשר לצאת את הרקיע, ויש מים מעל הרקיע, לפי התפיסה, כן, לפי הגרסה הגיאוצנטרית. ואם כן, השמש והירח מסתובבים וחגים סביבנו, והארץ שטוחה, השמיים נוגעים בארץ, אז, וזה מדעי הטבע, וזה מעשה בראשית, אז לכאורה אפילו הרמב״ם לא ידע מעשה בראשית, לפי חן שאולוב. אז הגדרה של מעשה בראשית, הרמב״ם נתן אותה, שזה מדעי הטבע. הוא מדבר על זה שגם
שזה לא רק אצל אנשי תורה בלבד שהם מסתירים את זה, אלא גם אצל הפילוסופים וחכמי אומות העולם. והשאלה היא אחרת. הגמרא מדברת על סתרי תורה. האם אומות העולם קיבלו סתרי תורה? האם הפילוסופים קיבלו סתרי תורה? הגמרא מדברת על זה שמלמדים מעשה בראשית בשניים, וזה סתרי תורה. לא ייתכן לומר שהפילוסופים יש להם סתרי תורה, לא קיבלו תורה, וחכמי אומות העולם, וישמעאלים, והאדומים וכו'. לא יעלה על הדעת. בפרק ב' חלק א', כן, עמוד י' ת' למטה, כותב הרמב״ם, אבל הטוב והרע הוא מהמפורסמות, לא מהמושכלות. זאת אומרת, יש אמת פרסומית, אמת שאנשים, אבל האמת המושכלת זה אמת אמיתית, אמת שכלתנית. לפי שאין אומרים השמיים כדוריים טוב והארץ שטוחה רע, אלא אומרים אמת ושקר, כלומר השמיים כדוריים אמת והארץ שטוחה שקר. כן? הרמב״ם מפורש כותב, שמה שהוא כותב במורה נבוכים, הוא מנסה להסביר למי שמאמין באמונת הקדמות, כדי שיסתדר לו לעבוד את הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא מאמין באמונת הקדמות. אבל בוודאי לא כאמונת אריסטו, כי אמונת אריסטו היא הכחשה, כמו שהוא אומר מפורש. אלא מה? הוא מנסה לפי אמונת אפלטון. אני משתדל בכל ספרי, כותב הרמב״ם, פרק, בחלק א', כן? פרק עין א', אני משתדל בכל ספרי להוכיח מציאות השם בדרכים שהם יציבים גם לפי שיטת קדמות העולם. איזה קדמות העולם? של אריסטו? לא, בוודאי שלא. זה הרי הוא טוען שזה כפירה לגמרי. אלא מה? לפי שיטת קדמות העולם של אפלטון, שאומר שיש חומר יולי קדמון. הרמב״ם, צריך לזכור, הוא למד בפייז, למעשה הרמב״ם חי, נולד בספרד, ובגיל צעיר נאלץ לעזוב, תקופת תור הזהב, מה שנקרא, התרבות האנדלוסית הייתה שם, והמוחיידון הגיעו לשם ופשוט הרסו הכל, ומשפחת הרמב״ם, יחד עם הרמב״ם, ברחו משם למרוקו, ושם, אז הוא היה ילד קטן, הוא היה בן 7, 9, משהו כזה, ואז הוא מגיע למרוקו, ושם הוא גדל, ושם הוא לומד באוניברסיטה רפואה, ולמעשה הרמב״ם למד עם הרבה מוסלמים, עם הרבה, עם אוניברסיטה מוסלמית בפז. למעשה שם, האוניברסיטה הזו שהוא למד שם, היא הייתה בהתחלה מסגד, ואחרי זה היא הפכה להיות מדרסה, שזה בית ספר, ואחרי זה היא הפכה להיות איזה מקום לפולמוס של פילוסופים והוגים מוסלמים, ואחר כך זה הפך להיות אוניברסיטה. עד היום האוניברסיטה הזאת קיימת, היא זכתה בספר השיאים של גינס כאוניברסיטה העתיקה שקיימת גם היום. היום היא מונה כ-8,000 בערך 150 או 180 סטודנטים בפז. אבל למעשה היו שם סקלרים וחכמים מוסלמים והשתעסקו גם בפילוסופיה וכו'. לא שרמב״ם כמובן שבנושא ההלכה אנחנו עמוד ההוראה, ואין ספק שהוא גדול ועצום בתחום ההוראה, אבל אין ספק שהאינטראקציה שלו עם העולם המוסלמי, למשל אם מסתכלים לרגע על הקוריאן, רואים שמוחמד, כשהוא רוצה להביא אותות, הוא לא מביא אות ומופת כמו שמביאים נביאי ישראל, שהם עושים נס ופלא, שמשודדים את המערכה, שהם שוברים את חוקי הטבע כדי להוכיח נס. אלא כל הניסים שמדבר מוחמד, הוא לא עשה שום ניסים, אלא הוא תמיד מדבר על החוכמה בטבע כאות והמופת, על התמרה ועל הנמלה ועל חוקי הטבע, כי הוא האדיר את הטבע כחוכמתו של הבורא, ומכאן כביכול זה אותות לקיומו של הבורא או לאחדותו. למעשה
גם הרמב״ם בשיטתו, הוא לא מאדיר את הנס, הוא את השידוד של המערכה, השידוד של הטבע, אלא הוא מאדיר את החוכמה שבטבע. למעשה, החוכמה שבטבע היא אכן יש חותם, חוכמה אלוקית שאפשר לראות כאן, כן? אבל בוודאי שהחוכמה האלוקית היא נשגבה ועוד הרבה בצורה אינסופית מעל החוכמה שאנחנו רואים בתוך הטבע. ואנחנו רואים לפעמים גם כביכול חסרונות, כמו אני יודע מה, שרשרת המזון ויש כביכול איזשהו רוע לפעמים בטבע, אנחנו רואים את האריה שטורף ומשינה נוטפות דם של צבי או אייל, ואנחנו יכולים לחשוב ש... אבל נכון, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מושלם בגן עדן מקדם, וכתוצאה מהחטא של האדם הראשון, ירדו העולמות, כי ביום אוכלכם ממנו מות תמותון, מוות לך, מוות לעולמות. אז אנחנו אחרי החטא של האדם הראשון, אז האדם שמסתכל כביכול ורואה חסרונות, יכול לייחס את החסרונות כביכול לקדוש ברוך הוא. אז החוכמה של הקדוש ברוך הוא היא הרבה מעבר לטבע. חכמי האסלאם מסתכלים על הטבע ורואים בו, ומאדירים אותו על פני הנס. למעשה, לא כך אנחנו מסתכלים על הדברים, כיוון שבשידוד המערכה, או שידוד מערכות טבע, מוכיח את השליטה של הקדוש ברוך הוא בטבע, שהוא זה שמקיים אותו, והוא זה שמחליט לחדול אותו, לרצונו, ובכך הוא מוכיח למעשה את הולהותו על הטבע. אבל חכמי המוסלמים, הם האדירו את הטבע וניסו כמה שיותר, כל הניסים שיש באסלאם זה בעצם ניסים של... של אותות של הנה תראו את השמש שוקעת, הנה תראו את הגמל, הנה תראו את היופי של הנמלה וכולי וכולי. אבל אז למעשה גם חכמי הפילוסופים וכל מי שהתעסק איתם, התראה איתם, האדיר, וכן הרמב״ם ניסה להסביר יותר את העדיף את הטבע על פני הנס. ולהראות בו את חוכמתו של הקדוש ברוך הוא מעל פני, על פני הנס. ולכן הרמב״ם מגיע לכל מיני מסקנות למיניהם שבהם אומר שכל הניסים כמו פי האתון היה בחיזיון ולא במציאות. הוא מנסה כמה שפחות להראות את הדברים יותר טבעיים. ושלושת המלאכים שהגיעו לאברהם אבינו, אז זה היה בחיזיון וזה לא היה במציאות. וכשמשה רבנו זרק את המטה והחרטומים עשו אותו דבר, זה היה בחיזיון ולא במציאות. ולא כך אנחנו מחזיקים מהדברים. אנחנו מחזיקים דברים כפשוטם, אבל הרמב״ם ניסה להסביר את זה גם לפי אמונת הקדמות, שכביכול כמה שפחות, כמה שיותר טבע. כמה שיותר, ומדי פעם הרמב״ם גם כותב, וגם חז"ל, הוא כותב את זה בחלק שני בפרק ח', גם חז"ל חשבו שתנועות הגלגלים והמזלות משמיעה קולות עצומים. ואריסטו נגד דעה זו, וחז"ל מודים כי בתכונה, מה שקשור לכוכבים ומזלות, ניצחום חכמי אומות העולם. כותב הרמב״ם. והנה פה בפרק י' ג' בחלק השני הוא כותב את השקפות בני אדם בעניין קדמות העולם או חידושו. הוא כותב שלוש השקפות. השקפה יהודית, השם ברא את הכל מהאפס המוחלט, כן? מעין ואפס ליש. השקפת אפלטון ודומיו שהוא יצר מהחומר היולי הקדמון, שיש איזה חומר קדמון יולי, וזה לא אמונת החידוש המושלמת, אבל כאן אומר הרמב״ם, זה לא סותר את התורה, כן? והוא מנסה לקחת את אותם אנשים, ויש את השקפה השלישית, השקפת אריסטו, שהעולם הוא קדמון בקדמות התנועה והזמן, ונוצר על דרך החיוב ממציאות השם, כן? בגלל שהשם קיים, אז לכן העולם קיים. זה כמו הצל שלו, כן, ולא, כי אין לו שום רצון, אלא פשוט הוא קיים בעצם קיומו, ולא חדל מלהיות כך, ולמעשה, אומר ששיטת אריסטו היא כפירה, שיטת אפלטון היא לא, והוא מנסה כביכול להעביר את מי שנפל לאמונת הקדמות, להאמין בקדמוניות החומר ההיולי, ולא ליפול לשיטת אריסטו.
ולהראות לו איך גם לפי זה אפשר לשמור תורה ומצוות. הוא מנסה להסביר כמה שפחות נס, כמה שיותר טבע, כמה שיותר, כי כך הייתה דרכם של הפילוסופים. גם חכמי יוון, הם בעצם הסבירו את הכל על דרך הטבע, והם התנגדו לברית מילה, כי הברית מילה זה כביכול משום מעשה, זה אתה פוגם כביכול בטבע. הם האדירו את הטבע, הפילוסופים של יוון. וכן נטיית התפיסה המוסלמית, להאדיר את הטבע על פני הנס. אבל אנחנו מדברים על קשר ישיר, ישראל ישר אל, וקשר של גלוי, קשר של נס גלוי שמשדד מערכות טבע. אומר הרמב״ם גם בפרק ט"ז, אומר גם בריאת יש מאין אין להוכיח הוכחה מוחלטת, כן, והמטרה היא להראות שהיא אפשרית, כן? בדרך השכל אומר אני לא יכול להוכיח את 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 הבריאת יש מאין, כן, ואף מתקבלת על הדעת בראייה עיונית, המטרה רק להוכיח שהיא אפשרית יותר מקדמות העולם. אני רק רוצה, נכון, אני לא יכול להוכיח לא את זה ולא את זה, כי באחר ההנחה ששתי השקפות של חידוש העולם וקדמות העולם, כן, שקולות מבחינה מדעית, אז מה שמכריע, כן, אז אמונת החידוש איננה שקולה לאמונת הקדמות, כן, יש לקבל, אז אומר הרמב״ם, יש לקבל את השקפת החידוש מצד הנבואה, אבל לא מצד השכל, כאילו, אוקיי, הן שקולות מבחינה לוגית, מבחינתו, כן, אתה יכול לומר כמו אפלטון, או לומר כמו חז"ל, אבל למה אנחנו מקבלים את אמונת החידוש? בגלל שבגלל הנבואה. למעשה כבר אנחנו יודעים שהיום המדע כבר הודע שאמונת החידוש, המפץ הגדול כבר התקבל במדע, אז המדע כבר הודע לאמונת החידוש. גם אם הוא טוען שזה לפני הרבה שנים, אבל זה לא משנה, אבל זה עדיין אמונת החידוש. יש עוד כמה דברים שאנחנו לא כל כך אוקיי, בוא נסתכל רגע על עוד משהו. טעות חמורה היא, ואפילו קלות דעת, אומר הרמב״ם בפרק י' ג' בחלק השלישי, לראות את האדם כתכלית המציאות. אנחנו כן רואים את האדם כתכלית המציאות. למה? סיבה אחת, חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם, אומר חז"ל. אנחנו, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל השמיים והארץ בשביל בריתי מישראל. בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. התורה מתחילה בבראשית, מסיימת לעיני כל ישראל. כן, סוף מעשה במחשבה תחילה, ישראל עלו במחשבה. כן, סוף מעשה במחשבה תחילה. אז למעשה, מה העניין? התכלית הייתה הקשר של הקדוש ברוך הוא עם ישראל, הבוראים הברואים דרך עם ישראל. אין עד לאומים נתתי, ואנחנו עד לאומים, אנחנו משיח הלאומים, אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש, והלכו גויים לאורך, מלאכים אלינו גזרחך, ואנחנו בעצם, התכלית שלנו בעצם לגאול את האנושות ולקרב אותה לקדוש ברוך הוא, כן? ולמעשה, התכלית של הכל הייתה בשביל בריאת האדם, שהוא נזר הבריאה, כי מעשיו והמשמעות של המעשים שלו הם משפיעים על עולמות עליונים, והמשמעות של המעשים שלו בשביל זה נברא העולם, בשביל הברית. הם לא ברית יום ולילה, חוקות שמים וארץ לא שמתי. אומר הרמב״ם, לשווא נחפש סיבה תכליתית לכלל המציאות, כי לשאלה הזאת אין פתרון, לא מצד הפילוסוף הסובר קדמות ולא מצד איש הדת המניח בריאת יש מאין. למה? אנחנו החלט אנחנו יודעים מה הסיבה התכליתית. הסיבה התכליתית הייתה מתן תורה, קיום המצוות, הקשר בין אלוקים ואדם, כן? ולמעשה רצה הקדוש ברוך הוא להיטיב לנבראיו, וצריכים להכיר כסיבה תכליתית, אלא כך גזרה חוכמתו, כך אומר הרמב״ם.
עוד הוא כותב, בפרק כ"ה, חלק שני, יסוד מיסוד הדת, אוקיי, כותב ככה, רגע, זה שתיים, זה אחד. אין להוציא מקרא מפשוטו, אלא אם הוא נגד המושכל המוכרח. השקפת האפלטון, שהשמיים הווים נפסדים, אין בה הריסת יסוד מיסודי הדת. אבל השקפת הקדמות של אריסטו, יש בה הריסת יסודות הדת, והכחשת מה שנאמר בנבואה, והכחשת כל הניסים, ומבטלת את האמונה בסחר ועונש. למה? כי אין רצון הקדוש ברוך הוא, אז אין רצון, הוא לא יוצא לפעולה, אז אין לו סחר ועונש, הוא לא מתגלה, הוא לא, כן? ואין לשאול מדוע עשה השם כך ולא כך לפי אריסטו, כי כך רצה או כך חייבה חוכמתו. אנחנו רואים שהרמב"ם מתייחס לאריסטו, מתייחס להשקפת אפלטון, מנסה להסביר גם לפי אמונת הקדמות שאנחנו לא אוחזים ממנה בכלל. החלק השלישי, כן, יש גם שאלה לגבי אחד מהדברים שאנחנו רואים בפרק כ"ד, הוא כותב, שאלת הניסיונות האמורים בתורה, אין יסוד בתורה להשקפה המונית שהשם מייסר את הצדיק רק כדי להרבות את שכרו, כי זה ייחוס עוולה להשם חלילה. ואת הקדוש ברוך הוא לא מייסר את הצדיק כדי להרבות את שכרו. למעשה, זה לייחס עוולל. אבל אנחנו רואים בגמרא במסכת ברכות שיש איסורים של אהבה, ויש איסורים, כן, של, ש, שיש בהם שם עונש. מה זה איסורים של, איסורים של אהבה? איסורים שאין בהם ביטול תורה. איסורים של, זה איסורים של אהבה, שהם לא נובעות מהחטא. ויש איסורים שהם איסורים של לכפר עוון, כן? אז למשל, הנה אתה השכיל עבדי שכתוב בישענו ג', אם תשים השם נפשו, יראה זרע, יאריך ימים, וחפץ השם בידו יצלח. אם תשים השם נפשו, כן? אז אין יסוד בתורה להשקפה המונית שהשם מייסר את הצדיק רק כדי להרבות את שכרו. מה זה להרבות את שכרו? אם זה איסורים של אהבה, אז ודאי שאין בהם חטא ואין בהם ביטול תורה. אנחנו רואים את זה בגמרא במסכת ברכות. רמב״ם, השקפתו עמו. גם לגבי השגחה, השגחה לפי הרמב״ם, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא משגיח, לפי אריסטו, הוא אומר את זה, לפי אריסטו השגחה, יש השגחה על המינים, כן, המינים בטבע, ולכן הרמב״ם אומר שבאמת יש השגחה על הצדיקים. וככל שיש יותר שכל, האדם יותר שכלי, יש כלפיו יותר השגחה פרטית. כן, אבל אנחנו מאמינים שבעצם יש השגחה פרטית על כל צמח וכל, ואין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה בו ואומר לו גדל, וכן, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא כן מכריזים עליו מלמעלה, וההשגחה היא על כל פיפס ועל כל אטום ועל כל חיידק ועל כל איזה אלא מה שהיא גלויה או נסתרת, אבל היא קיימת על הכל. ולכן, והרמב״ם אומר, למעשה בחר את המינים של הצדיקים, כי זה נשמע קצת דומה לשיטת אריסטו שאומר שזה שיש השגחה על המינים, אבל בטבע, כן, אבל כן, החזק שורד, החלש נכחד, כל מיני כאלה דברים של על המינים בטבע, אבל לא על הפרטים. וכאן הרמב״ם אומר על הצדיקים, וככל שהם יותר מושכלים, יותר שכליים יותר, כי זה נראה לרמב״ם צלם האלוקים, השכל, למעשה צריך להבין שהצלם זה המהות,
הפנימית עם לא רק השכל, אלא כללות נפש ונשמה חיה יחידה, אנחנו מבינים שזה גם המעבר לשכל, כי למעשה האמונות הן אקסיומות, שהן בבסיס השכל, וגם זה חלק מהמהות של האדם. אז למעשה לא רק ההכרה או ביקורת התבונה של האדם, אלא גם האדם עובד את הקדוש ברוך הוא מעבר לביקורת התבונה או מעבר לשכל ולרציונל, אלא כן, יש את האמונה היא, עליה אתה בונה את הבניין, כן? אז היא האקסיומה, היא אבן היסוד שעליה נבנה בונה השכל הלוגי את הבניין עצמו. אז אנחנו מאמינים שההשגחה היא זה מה שהוא כותב פרק י' ז', להשגחה קשר הדוק עם השפע האלוהי שהוא השכל, כן? לפיכך פרטי אישי בני אדם שיש להם חלק בשכל הם מושגחים, וככל שמתעמק הקשר שכלו של האדם, כמו שמתרבה שכלו של האדם, כן, מתעצמת ההשגחה בו, כן, בו מתעצמת ההשגחה בו. אז ההשגחה היא לפי שכלו של האדם, אנחנו לא תולים את זה בשכלו, כן, אבל שבעלי החיים והצמחים מושגחים כמינים ולא כפרטים. כן, זה אריסטו. מצוות מעשיות מסוימות נוכל להבין, יש דבר שאנחנו באמת צריכים באמת לעמוד עליו, ואחד מהדברים שבאמת הרמב״ם אומר שהוא באמת אחד מהדברים שאנחנו מתרצים בהם באמת את למשל הנחת תפילין. עוד שהמצרים במצרים עבדו את הנחש הקדמוני, ובכתר שלהם היה נחש, הקדוש ברוך הוא בא כדי להפוק, כדי להוציא עם ישראל מצרים, נתן להם מצוות שיש בהם מצוות שהן יציאה מהאמונה המצרית. לכן היה צריך לשים תפילין, כן, כדי לא להאמין בסמך מהם או בסטן או בנחש, אלא בקדוש ברוך הוא שהוא הכוח העליון. למשל המצווה של לקחת את הטלה ולקשור אותו ביוד בניסן לקרה המיטה, זה אחד מהדברים שלמעשה המצרים עבדו את הטלה, הם ראו את הם סברו שההורוסקופ של חודש ניסן הוא הבכור של המזלות, ולכן הם עבדו אותו. אבל עם ישראל לא היה צריך לעבוד אותו, אלא לקחת אותו ולשחוט אותו ולהקריב אותו ולצלות אותו, ובכך להיבדל מהמצרים ולצאת מנטלית מהאמונה המצרית. יש עוד כמה דברים אחרים, כמו למשל כל הנושא של הקורבנות, עבודת הקורבנות, הם עבדו במצרים והקריבו לסעירים. אז כדי להבדיל ולהוציא אותם מעבודת הסעירים, הקדוש ברוך הוא אמר שהקריבו את הקורבנות לקדוש ברוך הוא. לכן גם ארון הברית, למעשה יש למצרים איזשהו מין ארון כזה שאפשר לראות כביכול כמו שני קרובים שנמצאים על הארון, אבל זה היה בעצם הארון המקודש של המצרים, שבו הסודות הגנוזים של מצרים העתיקה, והקדוש ברוך הוא בא להפוק מהם ולהוציא מהם. זה אנטיתזה לאמונה המצרית, זה ארון הברית עם הקרובים, כן, ששם מונחים הלוחות, עשרת הדיברות, כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. וכך הקדוש ברוך הוא יתנה עם עם ישראל שהם יקיימו את מצוות הפסח ויעשו ברית מילה ויבדלו מהמצרים ויצאו מדתם ואמונתם באמונה. אז כך על ידי דם המילה ודם הקורבן יוציא אותם הקדוש ברוך הוא מצרים בפועל ממש, וזה כל העניין. אז לכן אומר הרמב״ם בפרק כ"ט, מצוות מעשיות מסוימות נוכל להבין מטרתן כאשר נדע מנהגי העמים הקדמונים ודרכי הפולחנים בעבודת השמש והירח והכוכבים, בפרט מנהגי פולחן הצבא, הוא כותב
שביניהם גדל אברהם אבינו, בסיפורי העמים על אדם הראשון, אברהם עם נמרוד, על נוח וחכמי בבל, על התמוז, ועוד במצרים העתיקה. עד כאן, אני מקווה שבאמת קצת עברנו על כמה דברים חשובים, מקווה שבאמת השיחה הזאת מובנת, שיהיה לכם לילה טוב.